הכנסת יצחק פינדרוס מיהדות התורה. הכבוד לנו להזמין אותו כאן לשבת, אבל לפני זה בואו נראה ביחד את הסערונת שהוא עורר, ואז נשאל אותו שאלות, בבקשה. הדבר הכי מסוכן למדינת ישראל, הכי מסוכן, יותר מדאש, יותר מחיזבאללה, יותר מחמאס, יותר מזה, זה הפריצות בעריות. כי זה מה שכתוב בתורה. אל תבלבלו במוח, כתוב בתורה. אני מכבודה של תורה, שים כיפה ויקרא כף כף רבית. כולם שמענו אתמול את דברי ההסתה הרעילים של חבר הכנסת פינדרוס. מה זה המשפט הזה שקהילת הלהט"ב יותר מסוכנת מחמאס וחיזבאללה? הרי בחטאים יש מדרג, ובשביל זה יש לנו את שלמה המלך החכם באדם, הוא עשה את זה בשבילנו, וראה זה פלא, הלהט"בים לא מופיעים שם. אז אנחנו צריכים לבחור בין פינדרוס לבין שלמה המלך. תודה רבה. אוקיי, ועכשיו אני רוצה להגיד שלום וערב טוב למי שהיה בעבר ראש עיריית ביתר עילית, היה ממלא מקום ראש עיריית ירושלים, הוא מזכ"ל דגל התורה, הליטאים בתוך יהדות התורה. קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות את יצחק, חבר הכנסת יצחק פינדרוס. ותושב העיר העתיקה בירושלים, הרובע היהודי. ערב טוב, שבוע טוב. ערב טוב, שבוע מצוין, שבוע טוב לכל עם ישראל, לבית ישראל. מה קורה? מה המצב? מה נשמע? מה הולך? נפלא, היום התפללנו בכותל, קראנו בתורה, הכל בסדר גמור. אתה קבוע מתפלל בכותל או שיש לך בית כנסת? שבת בבוקר משתדל. אוקיי, כי זה לא רחוק לך. של המפגינים, שידעו איפה, אז אני מעדכן אותם. תלו לך גם איזה שלט מול הבית, נכון? האמת היא שחוץ מבערוץ 2 אני לא ראיתי את זה. את השלט עצמו לא ראית? לא ראיתי את השלט. הורידו אותו כנראה. טוב, תשמע, בוא נתחיל עם הבלגן הזה שעשית. רצית להעביר מדורה? זה בטעות יצא? לא בטעות ולא בכוונה. אתה מרגיש שעשית משהו לא בסדר? איפה אתה נמצא בדיעבד? בדיעבד במקום טוב, אני חושב שאמרתי את זה גם בכנסת, עוררתי שיח על נושא שכתוב בתורה. אני הרי לא אמרתי שצריך להרוג אנשים ברחובות או לפצוח באלימות. אמרתי שיש גישות שונות, וכשגנץ חושב שהדבר הכי מסוכן למדינת ישראל זה נתניהו, ופלוני חושב שהדבר הכי מסוכן לישראל זה לא יודע מה, אז התורה חושבת משהו אחר, והשיח הזה שלפיד מדבר על הרמב״ם ועל התורה, אני חושב שזה שיח בריא וטוב. אמרת שהם יותר גרועים לחיזבאללה ודאעש ואיראן וכל ה... כמו שאני זוכר גם כשגנץ דיבר על הפילוג בעם, דיבר על יותר מסוכן מהחיזבאללה, אני זוכר גם שיאיר גולן דיבר על זה, דיבר על יותר מסוכן מהחיזבאללה. אבל הוא דיבר שטויות. זאת אומרת... בסדר, לא, נכון, אמרתי שלי יש תפיסה אחרת ממנו, אני בדיוק זה מה שאני אומר. מה יותר מסוכן מהחיזבאללה? מה יותר, תגדיר למה התכוונת. אני לא דיברתי על חומרת דברים, אני דיברתי על מה שכתוב בתורה ומה שכתוב בחומש. והשיחה הייתה שיחה של 20 דקות, דרך אגב, מי שראה את התוכנית ראה שלקחו דברים והפכו אותם ל... המסר היה דבר פשוט מאוד. יש פה אנשים שחיים על פי תורה, יש פה אנשים שפחות מטריד אותם מה כתוב בתורה. אלה שמטריד אותם מה שכתוב בתורה, לא מכריחים את אלה שלא חיים כך לחיות כמוהם. אבל אלה שלא חיים כמוהם רוצים להכריח את האחרים לחיות כמוהם. ואת הדבר הזה זה דבר שהוא לא נכון. כן, אבל... בטח אי אפשר לקרוא לזה פלורליזם, אי אפשר לקרוא לזה קבלה, אבל זה בטח לא תוכנית עבודה. זה בטח לא תוכנית עבודה למדינה לחיות ביחד בין אנשים עם גישות שונות. וזה בדיוק מה שאמרתי שם, ואני יכול לחזור את זה. היה שבוע שעבר יושב ראש הכנסת אמיר אוחנה, שאמר, אנחנו לא רוצים לשנות את התורה, אבל אנחנו כן מבקשים להתנהג כמו בני אדם כלפינו. זאת אומרת שיש מחלוקת בין משה רבינו לאמיר אוחנה. אתה מתאר לעצמך איפה אני נמצא, זאת אומרת, אמיר אוחנה עם כל הכבוד, לא, הוא משה רבנו, אני מבין שזה... זאת אומרת, עכשיו אתה עשה אותי בדילמה, אתה אומר, תשמע, יושב ראש הכנסת, סמל שלטון, אומר משהו אחד, משה רבנו אומר משהו אחר, אני צריך לחשוב אחרת. אז צר לי לאכזב אותו, כמו ש-3,500 שנה התורה לא השתנתה, היא גם לא הולכת להשתנות אבל... בעקבות איזושהי הצבעה בכנסת. אבל אתה לא אומר את זה על מחללי שבת, אתה לא אומר את זה על אוכלי, שרצים, אני כן. אני דיברתי גם בזמנו על מתן כהנה, על הנושא של הכשרות, אמרתי לו את אותו דבר, ואתה אומר, אתה מסכן את מדינת ישראל, זה לא משחק, זה אחד. שניים, דיברתי על התנועה. תראה, זה הפך להיות, ואתה רואה מהסערה. זה תראה מהסערה. אם אני הייתי אומר את זה על מחללי שבת, לא הייתי מוזמן לפה לאולפן, יכול להיות שהייתי מוזמן סתם בגלל החברות בינינו, אבל זה בסדר. אבל לא הייתי מוזמן לאולפן, ולפיד לא היה קם ועושה צעקות. זה הפך להיות הנושא שאתה בו, אסור לך לדבר. אסור לך לחשוב אחרת, אסור לך לחשוב שזה משהו אסור על פי תורה, אין דבר כזה. אתה יודע, מותר ניתוחים לשינוי מין לילדים.
ממומן על ידי סל הבריאות, רק שתדע. אבל טיפולי המרה הולכים לאסור בחוק. עכשיו, אני לא אמרתי שטיפולי המרה זה טוב, אבל בטח לא טיפולים לשינוי מין, שיהיה ממומן בסל הבריאות. אבל נגד מה יצאת? אבל זה בסדר. יצאת נגד נגד התופעה שהופכים את זה לדבר לגיטימי ונכון. דבר שהוא אסור על פי התורה, הוא לא דבר שאתה הופך אותו לגיטימי על פי התורה. אתה חבר הכנסת פינדרוס, שברת מדיניות שקיימת בפוליטיקה החרדית בוודאי, אבל גם במגזר החרדי, שהנושא הזה, מה שנקרא, הוא מחוץ לגבול השיח. אתה זוכר מן הסתם שכשהיו מגיעים לרב אלישיב, שהוא היה אחד מגדולי הדור החרדים, והיו שואלים אותו האם להפגין נגד מצעד הגאווה, הוא היה אומר בשום פנים ואופן לא, והיו שואלים אותו גם למה, אז הוא היה אמר, מה צריך שעוד בחורים ישמעו בכלל על התופעה הזאת? כלומר, למה אתה הלכת למקום של אבי מעוז? נורא מעניין מה שאתה אומר, כי מי שבא לרב אלישיב זה הייתי אני. נו. או אף אחד אחר. והרב אלישיב לא אמר לי, כך אמר לי הפוך. אמר לי, כן, תעשה פעולה, ועשיתי פעולה באותו זמן כשהייתי בעיריית ירושלים, זה אחד. לא, אבל יקי לא, באופן כללי, חרדים בניגוד. על הטאבו. לפני שני עשורים, מי שדיבר כמוני היה עזר ויצמן. היום אין עזר ויצמן שקם ואומר את זה, אין ברירה, מה לעשות? זה חילול השם, שאתה אומר כאילו אסור לדבר. עזר ויצמן דיבר דברים יותר גרועים ממני. ואני מציע לך לבדוק קצת 20 שנה אחורנית, זה היה לגיטימי לדבר על זה, היום לא לגיטימי, בכלל לדון, זה לא נושא לדיון, אל תדון. אם אתה דן, יושב מולי חבר כנסת מיש עתיד, ואומר לי, אתה רוצח אותי, אני אומר לו, מה זאת אומרת, אני רוצח אותך. אם אתה חושב שהצורת חיים שלי והצורת חינוך שלי לא לגיטימית, והיינו פה לפני חודש בדיונים, כל מדינת ישראל שרה עליך, אני מחנך את הידים שלי, וזה אסון לכלכלה, ואמרו את זה אנשים, דרך אגב, גם מהימין, גם מהשמאל, וזה לא, והמדינה הזאת הולכת להתפרק, וזה אסון הכי גרוע, וזה איום יותר גדול מאיראן, גם על זה התבטאו, דרך אגב, אנשים בכירים, עוד אני לא רוצה לצטט אותם, שאמרו את זה בשנתיים האחרונות, זה נורא והיום. זה בסדר, זה לגיטימי. שיח, אני צריך לענות, אני צריך להסביר. אבל לא, שיח על משהו שכתוב בתורה, זה לא לגיטימי. זמרי, בבקשה. אין לך זכות לפתוח את הפה, למה? כי זה לא פלורליסטי. חבר הכנסת פינדרוס, בכל פעם שדיברו על החרדים כאל משהו שמסכן את המדינה, וגם השוואות מטורפות, באולפן הזה, כולם דיברו על החוסר האחריות של השוואות האלה, וכמה זה הסתה נגד ציבור, וכמה זה יכול לגרום גם לנזקים. ואני שואל אותך, אני בן אדם חילוני, ואם הייתי לאתה, בוא, אני שומע שאני יותר מסוכן מחיזבאללה, אני יותר מסוכן מחמאס, מותר לפגוע בי, מותר לבוא במצעד הגאווה אם צריך ולדקור אותי, ומותר לי לעשות דברים אחרים. אתה לא מדבר על התופעה, אתה מדבר על האנשים. אז אני מציע לך, במקום לראות את הקטע שהם הוציאו בשביל אלוהי הרייטינג, לראות את מה שאמרתי. זה בדיוק מה שאמרתי, כולל ואהבת על רעך כמוך. אמרתי, תקשיבו, אתם חושבים שאני הדבר הכי מסוכן למדינת ישראל בחינוך שלי. אני חושב שאתם הדבר הכי מסוכן. עכשיו בואו נשב לשולחן ונראה איך דנים. זה לא היה נשמע ככה. ברור, איך היית מקבל רייטינג? אבל תן לי להציע לך הצעה, חבר הכנסת פינדרוס. אז בוא תדייק את הדברים. חבר הכנסת פינדרוס, תן לי להציע לך הצעה. אלדד, שנייה, אז בוא תדייק בבקשה את הדברים. למה אתה, מה אתה אומר? אני אומר שכמו שיש אנשים שחושבים שהצורת חיים שלי מסוכנת, התורה חושבת שיש צורת אנשים אחרים מסוכנים. וכיוון ששנינו נמצאים פה על הפיסת האדמה הזאת, ואנחנו נמצאים פה יחד, צריך למצוא את הדרך איך לחיות ביחד, איך אני לא מכריח אותך לחיות בדרך מסוימת, ואתה לא מכריח אותי לחיות בדרך מסוימת. זה מה שאמרתי, וזה א', ב', אני גם חוזר ואומר, זה לגיטימי לדבר על הנושא הזה. הדבר הזה שבשני עשורים האחרונים הפך להיות ללא לגיטימי. לחיזבאללה אבל? אמר, לקחתי את אותו... אנשים ששוחטים יהודים ברחובות? לקחתי, כשאני אומר לך שאנחנו חיים יחד, אני לוקח את אותו מטאפורה שאתה משתמש בו. הרי זה מה שהכתב אמר, הוא אומר, תשמע, פינדרוס משתמש באותו מטאפורה. כשאתה בא ושואל אותי, אתה יודע מה, זה דבר שגם תפס ברייטינג. אמרתי, חבר'ה, אתם רוצים איך אני אתפלל בכותל, כן בהפרדה, לא בהפרדה. למה לא מתאים לכם שאני אבדוק אם אתם הולכים בהפרדה בתל אביב? הוא אומר לי, לא, כי תל אביב לא שלך. לא מהכותל, כן שוכרה, למה מה קרה? זה בדיוק הנקודה שאני אגיד אותה עוד הפעם ועוד הפעם. תן לי להציע לך הצעה. אין בעיה. אני כבר אמרתי לך את זה בעבר, שאני מאוד נהנה להקשיב לך. אתה לא היית צריך להגיד את הכותרת הזאת. הרייטינג, לא רייטינג, זה לא עניין שלך. אתה לא היית צריך לדבר ככה. מותר לך להביע דעתך, מותר לך להביע דעתך על הטיפולים לילדים, הכל בסדר, מותר לך להביע דעתך, ומישהו אומר לך לא, הוא הקיצוני, אתה לא צריך להידרדר לשם. מותר לך להגיד באולפן הזה, זה אולפן שהוא לא עוין אותך, שאתה לא תחזור על המשפט הזה שאמרת, זה היה משפט מיותר, זה הכל. לא צריך להלבין אנשים, לא צריך להגיד על אנשים כמו אמיר אוחנה, או כמו חברים שלי, שהם יותר גרועים מהחיזבאללה, הם לא יותר גרועים מהחיזבאללה, הם הולכים לצבא, הם שומרים עלינו מול החיזבאללה, את החיזבאללה אנחנו רוצים להרוג, אנחנו ועוד איך רוצים להרוג אותם, אנחנו בהחלט רוצים לפגוע בהם, בכל מצב, בכל מזג אוויר. אתה מספיק נאור להגיד, עשיתי טעות, אני לא צריך להגיד את המשפט הזה.
סחבו אותי בדיבור, ואני מצטער על זה, אבל את עמדתי אני אגיד, וזה בסדר גמור. עמדתך נשמעה, ואני שומע טוב את עמדתך, אבל אני אחזור שוב על נקודה אחת, שעל זה אי אפשר לברוח. הדיון האם הדבר הזה מסוכן, כשכתוב בתורה שהוא מסוכן, הוא דיון שיש זכות מלאה להגיד אותו. אתה אומר לא להשתמש במילה חיזבאללה? אתה יודע מה? יכול להיות טוב. לא להשתמש במילה חמאס? כן. לדון על המילה מסוכן, כן, אני חושב שרפורמת הכשרות, אמרתי, זה לכהנא מסוכנת. רק אל תשווה את זה לאנשים. ואני חושב שהתופעה הזאת, שהיא הופכת להיות לגיטימית, ולא נעים להגיד לך, תסתכל בארצות הברית, כבר הפך להיות שלא לגיטימי בכלל להיות סטרייט, זה דיון לגיטימי, שאני חושב שהוא מסוכן. זה זכותך בדמוקרטיה, אל תשווה את זה לאנשים. הגברת לינור. חבר הכנסת פינדרוס, גם אני צפיתי בכל הראיון, ואתה אמרת שבאמת אתה לא יצא לך להיות לומד תורה, אז גם לי לא יצא להיות לומדת תורה מספיק, אבל פרשת שבוע, אז אני מקפידה כבר כמה שנים לקרוא, ואני מכירה את ויקרא והסכנות שפריצות וכל מיני הרגלי כנענים וזה, יגרמו לעצם שייתנו כאן. אבל כשאתה מביא משהו שכתוב בתורה, ושאתה מתייחס אליו, התורה גם מתייחסת לזה שצריך להילחם, והיא מאוד ברורה בקשר לזה שיהודי צריך לא רק לשמור על המצוות הללו, אלא גם מצוות אדם וחברו, שברים, קרקעות, חובות, וגם להילחם. גם להילחם צריך. אם כל כך חשוב לך התורה ולהקפיד על מה שכתוב בתורה, למה החרדים, ואתה גם חלק מהם, מאוד מתעקשים על זה שחרדים לא יתגייסו לצהל? כי אני אגיד לך. אני אגיד לך בדיוק למה. בגלל שאנחנו נמצאים היום במדינת ישראל, אחרי, באמת, אנחנו נמצאים במדינת ישראל, וכמו שאת אמרת, ואת קוראת את פרשיות השבוע, ובטח את ויקרא, ועם סופה של ויקרא היא בזכות הלימוד התורה. ובזכות זה החיילים יכולים לצאת למלחמה. לא, זה לא מה שכתוב בויקרא. אם בחוקותיי... כתוב שם שהמלך צריך לקרוא בתורה וללמוד בתורה, אם יהיה מלך... אני מדבר על ספר ויקרא, אנחנו כרגע במדבר, אבל עברת אותי חזרה לויקרא, אז אני אחזור לויקרא, ונתתי שלום בארץ. אנחנו דרך אגב אומרים את זה בקריאת שמע פעמיים ביום, אם שמוע תשמעו בקולי, ועשב השדה ייתן יבולו, והכל תלוי שם. ועל החיילים זה לא כתוב דרך אגב. כתוב שיוצאים למלחמת הרשות, אבל בפסוק לא כתוב את מה שאת ציטטת עכשיו. בפסוק אני יש לי, אני פתחתי את דברים. כתוב, אם תצא למלחמה על אויביך וראית סוס ורכב עם רב, ממך לא תירא מהם, כי השם אלוהיך... שהחייל בשדה הקרב אסור לו לפחד, זה כתוב. וגם כתוב, יש שם רשימה של מי שפטור מלהתגייס, ולא כתוב מי שלומד תורה פטור מלהתגייס. כתוב גם מי שירא ורך הלבב, אבל לא משנה, אני רק אומר לך... אתם יראים ורק הלבב, בגלל זה אתם לא מתגייסים לצבא כעיקרון. אבל אני אומר לך עוד פעם, זה כתוב שבזכות זה, מה הזכות המוסרית והלגיטימית שלנו בארץ, היא בחוקותיי תלכו. החוזה התורני, התנ"ך, שאיתו בן גוריון בא לאום. בכך יש סתירה, אבל. ובעל הזה. בכך יש סתירה. יש חיילים שומרי תורה ומצוות. לא אמרתי שלא. השאלה באופן יחסי, באה מערכת החינוך, האם מערכת החינוך החרדית, בסופו של דבר תוקפים אותו כי הצליחה, לא כי היא שלה. אנחנו מזהים אבל תופעה שיותר ויותר חרדים. צריך לי להרזב אותך, אבל זאת המציאות. התחושה שלי, שיש איזה טרנד בקרב חלק מהחרדים, כן לקבל באהדה גיוס לצהל. ואנחנו רואים, אני רואה בטוויטר תמונות חרדים. הרב שח, שהיה דמות הזה, אמר תמיד, שמי שלא לומד, שיתגייס. אמר את זה, כתב את זה. אתה אומר את זה? אני גם אומר את זה. מה אתה אומר? שלא לומד, שיתגייס. מה זה אני אומר? חבר'ה, בתורה זה לא איזה... אתה קורא לחרדים... כל מי שלא לומד, אמור להתגייס. כל מה שאנחנו מקשיב זה אלה שיושבים ולומדים, שיתאפשר להם. אתה קורא לחרדים שלא לומדים להתגייס? מה, יש לך ספק? אני ביום שעזבתי את הכול, אני מתגייס? רגע, בתוך העניין, חבר הכנסת... נביא, בבקשה. שנייה, אבל רק שנייה, בעניין... אני ביום שעזבתי את הכול. אבל בהקשר הזה... רגע, שנייה, יקי מגויס לצעיר. רגע, יקי, שנייה. מה? בהקשר הזה, אני רוצה לשאול לדעתך על לימודי ליבה. מתנגד לחלוטין. מתנגד לחלוטין, למה? מתנגד לבנים, לבנות לא. כי אני אומר לך, ניסיון שיש לנו, במקומות שלא למדו ליבה, הצליחו להנחיל לילדים את זה, במקומות שלא, פחות. אתה למדת ליבה? אין מה לעשות, לא. אתה למדת? לא. אני למדתי ביידיש, דרך אגב. למדת ביידיש? כן, תופסים אותי בטעויות בעברית. אתה יודע אם אני אומר אוסטיגר תמייסט, אתה יודע מה אני אומר? אוסטיגר תמייסט, ויסט רדנו פיידיש, קום אנחנו גם לא סופו. אבל שנייה, אבל הקטע על הלימודי ליבה, אתה אומר בנות כן, בנים לא. את יכולה ללמוד, בקיצור. את הבנות שלי שלחתי למוסדות עם לימודי ליבה, את הבנים שלי לא. אבל נוצר מצב שיש אנשים שיוצאים מהחינוך החרדי, רוצים להשתלב באוכלוסייה הכללית, ואין להם את הידע הבסיסי. ואתה מקשה עליהם, אתה לוקח אותם אחורה.
חלק מהעניין זה לשמור על גבולות הגזרה. מכיוון שתורה ומצוות הוא מורכב לשמור, זה כן לשמור על חברה שיהיה יותר קל לשמור את המצוות. כשאתה יוצא לחברה הכללית זה יותר מורכב. הילדים שלך, הילדים שלך... זה יותר מורכב. הנה, עכשיו אנחנו מגיעים לעצם הרעיון. זה היה הרעיון. הרעיון היה שיש לי סדרי עדיפויות הרבה יותר מרכזיים. שמירת הערך היהודי ושמירת המסורת לדור הבא הוא הרבה יותר מרכזי. אבל אתה חי בחברה שיש לה עוד חובות. והאחוזים של ההצלחה, אם אני מלמד את הילדים שלי, כמו רבי נהוראי, אני מלמד בני אל התורה, הם אחוזי הצלחה יותר גבוהים. אבל תסלח לי שאני אומר לך, חבר הכנסת פינדרוס, אתה עוצם את העיניים, אתה עוצם את העיניים אל מול מציאות שהולכת וגוברת, הולכת ומתפתחת בתוך הציבור החרדי. אני למשל גר בבית שמש. אתה יודע כמה ממחים, שזה כן, מוסדות ממלכתיים, חרדים, נפתחו רק בשנה האחרונה, כמה הולכים להיפתח בשנה הבאה? יש קבוצה גדולה, יש קבוצה גדולה בתוך הציבור החרדי. ולכן מה? לא, אז אני אגיד לך משהו. זה סופר סטנה שלי. זה לא קשור, אם אני כהורה, אני אגיד לך משהו. תראה, אני הצבעתי לך בבחירות האחרונות, אוקיי, אם אני כהורה, כשהילד שלי יגיע לכיתה א' לצורך העניין, בעוד 4-5 שנים, ארצה לשלוח אותו למקום שלא מלמד לימודי חול, מלמד לימודי קודש, אבל רוצה גם לימודי חול, כמו חשבון, מתמטיקה, אנגלית קצת. לא, אני לא הבנתי. אתה לא יכול לעצום את העיניים ולהגיד כל הציבור החרדי, כי זה כבר לא כל הציבור החרדי. לא, אני לא מבינה. אתה לא חושב שיש מקום לתת גם לאנשים כמוני מענה? אני מציע לעשות סדר. היא שאלה שאלה מה דעתי האישית על העניין הזה, אמרתי. עכשיו אתה שואל האם מישהו רוצה מענה, האם הוא לא צריך לקבל מענה, התשובה היא חד משמעית. אז למה הפוליטיקאים החרדים לא נותנים את המענה הזה, בפרט ביהדות התורה? הם עושים את זה במסגרת המוכר שלא רשמי, כי הממ"ח היה בשביל לסגור את החינוך החרדי, אבל זה לא דיון. אני רק אומר לך, ברור שיש הורים כאלה. אני לא אמרתי שאין הורים חרדים. אתה שואל אותי באחוזי ההצלחה, אחוזי ההצלחה פה הם יותר, גם אתה מכיר את זה כמי שנמצא במגזר, ואחוזי ההצלחה פה הם פחות. במספרים גדולים, זה גם נכון. אחוזי ההצלחה של מה? של המשך דור שני חרדי בקבוצות האלה שלא לומדות לימודי ליבה. כלומר, מבחינתך ילד חרדי, ילד שמגיע מבית חרדי והוא לומד מתמטיקה ואנגלית, באותו רגע אתה מוציא אותו מהגדרה חרדי. חס וחלילה. אמרתי שהאחוזים, חבר'ה, בואו. הסיכוי שלו לצאת יותר... הסיכוי שלו להישאר חרדי, היא לא שואף לאפס, וגם לא, היא מעל 50%, מעל 60%. אבל פה זה 80%, זה הכל. ואני מעדיף לקחת את האימון של ה-80%. והסיכוי שלו להגיע לעבודה, את העבודה בתוך, לפרנס את משפחתו כמו שצריך? אני אמרתי שוב, מכיוון שהסדר עדיפות שלי, וזה היה עוד הפעם, אני חוזר, זה היה מהות הרעיון, ואם ראית את זה, זה היה מהות הרעיון. כיוון שסדר עדיפות שלי קודם כל, זה למען אשר יצווה ואת בניו את ביתו אחריו. הדבר הראשון שאני עושה כשאני מקים בית, אתה יודע, אתה מזכיר לי, אני בזה אסיים, באמת, אני לא רוצה להאריך בעניין הזה, אני אסיים. הגיעה אליי בחורה לוועדת חוקה, באחד הוועדות שניהלתי, והיא אמרה מהייטק והתחילה לדבר על הדמוקרטיה. אני מחזיר אתכם רגע חזרה לזה. ואז אמרת, תשמעי, אני רוצה להציע לך עסקה. אני, החברה שלך תשליש את הכנסותיה, אבל לא תהיה פה דמוקרטיה. את הולכת על זה? אמרת לי, חס וחלילה. אמרת לה, רגע, אז לא הבנתי, לך יש סדרי עדיפויות ולי אין? כלכלה, זה לא חזות הכל. חבר הכנסת פינדרוס, חבר הכנסת פינדרוס, לסיום, על הרפורמה החדשה בשיטת הסלאמי, תגובתך, בבקשה. אין ברירה אחרת, בוא נהיה אמיתיים. בוא נהיה אמיתיים, ניסינו את זה, ניסינו את הדרך ההיא, אני לא רוצה לחשוב איך התגלגלנו ולעשות הקהל על חטא. ניסינו את זה בדרך אחרת. הדרך היחידה היום זה להעביר, בכל בוקר לקום, לראות מה אפשר להעביר היום, מה אפשר להעביר מחר ולהתקדם. מה שפחות הצהרות, מה שפחות זה, זה בדיוק כמו במלחמות, צריך לעשות את זה. צריך לעשות את זה בפועל, אנחנו נמצאים במצב לא טוב, צריך לעשות את זה, אבל מה שפחות לדבר על זה. ראש הממשלה אבל ביטל את פסקת ההתגברות. עזוב כותרות, יש הסכם, אני מאמין שהוא יקיים, אבל עוד פעם אמרתי מה שפחות לדבר. וול סטריט ג'נרל, אני יודע, הדולר צריך לעלות, לרדת, אני לא מעודכן מה צריך לעשות, מה אתם עושים לצחוק? טוב, חבר הכנסת יצחק פינדרוס, תודה רבה שבאת לאולפן שלנו.